בשמחת תורה בעצם חווינו את המתקפה עלינו, אבל די מהר, ממש תוך איזה ימים ספורים, היינו כאן כמעט כל הקהילה, 850 נפש. בימים הראשונים הגיעו המון גופים בהתחלה, עטפו אותנו בהמון חום, ודי מהר התפוגגו. אבל ניר ואמיר מהמחנות העולים הגיעו ופשוט נכחו כאן. עם פרוץ המלחמה, המחנות העולים בשיתוף פעולה עם עמותת תיקון גייסו צוותים חינוכיים שיוכלו לתת מענה לבני נוער ולקהילות המפונות. המפגש עם הקהילה של סעד בהתחלה היה מאוד מוזר, גם לא היה לי מושג מה זה הדבר הזה שהוא קיבוץ דתי. רגע, אז אתם שמאלנים, רגע, אז אתם אוהבים זה. כל הזמן בדיקות שעושים לנו על במה אנחנו מאמינים. לקח זמן להבין שזה בעצם כל הזמן הזמנה לשיחה. המפגש הזה בין ככה גם העולמות השונים וגם ההשקפות הפוליטיות, זה עזר מאוד דווקא לחיבור ביני ובין אמיר לבין החבר'ה. היה מהיר מאוד גם על מה לדבר ואיך להכיר אחד את השני דרך זה. בשבועות האחרונים חיפשנו עוד איזושהי פעילות שאנחנו יכולים לעשות שתעזור בעיבוד. ישר חשבנו על הכלי של הקולנוע ועל האפשרות שהם בעצם יכינו סרטים קצרים שמבטאים את החוויה שיש להם כאן במלון. חיפשנו מי שיכול לעשות תהליך שהוא גם במידה רבה עיבוד של החוויה, הוא גם עבודה צוות, ויש לו איזה תוצר שאפשר להסתכל עליו ולהגיד, וואו, זה מה שקרה לנו. אוי, כל הזמן ראיתי אותה. חיים הטובים. הלוואי עליי להישאר פה יותר. נמאס מהמלון! בוא נלך לחזור הביתה! אני חושב שהצלחנו להשתלב פה בצורה שהיא כזאת משמעותית, הרבה בזכות הקהילה של סעד והגמישות המחשבתית והפתיחות שיש, ומהרגע הראשון היה אפשר לראות כבר את האמון שנותנים בנו בתוך ההדרכה שלנו. אני מרגישה שתנועת מחנות העולים הגיעה לכאן בשביל באמת להבין את הצרכים המאוד ספציפיים שלנו ולראות איך הם יכולים לתת את המענה במה שהם יודעים לעשות הכי טוב, וזה לחנך. אפשר לומר שנוצר שיח מאוד מעניין, שכנראה לא היה נוצר אם היינו ממשיכים להיות בתוך הבועה שלנו בקיבוץ ולא לפגוש באופן כל כך אינטנסיבי אנשים שחושבים אחרת. השוני הוא לא באמת כזה עמוק. מבחינתי זה גם המסר שאני יוצא ממנו מהמלחמה הזאת, ושחשוב לי שנזכור אותו, ושיש המון משותף ונפגשים סביבו. אפשר להכיל את השוני שפה אני ממש מרגיש עם קיבוץ סעד שזה הסיפור, שאנחנו יכולים להכיל אחד את השני כי יש לנו המון דברים שהם משותפים וזה מה שבונה אותנו.